היה פעם בעיר ירוקה, גר לו איש אחד, איש ירוק. האיש הירוק גר בבית הירוק, עם דלת ירוקה וחלונות ירוקים. הייתה לו אישה ירוקה ושני ילדים ירוקים. ובלילות הוא היה ישן במיטה הירוקה שלו, וחולם חלומות ירוקים ירוקים. יום אחד קם האיש הירוק בבוקר ירוק, נעל נעליים ירוקות, לבש חולצה ירוקה ומכנסיים ירוקים. על ראשו חבש כובע ירוק ויצא החוצה. האיש הירוק נכנס לאוטו הירוק שלו ונסע בכביש הירוק במהירות ירוקה. מצד אחד של הכביש ראה איש ים ירוק, ומצד השני המון פרחים ירוקים. זה היה יום יפה, והאיש הירוק שמח ושר שירים ירוקים ושמע מוזיקה ירוקה. ואז ראה האיש הירוק שעל שפת הכביש עומד איש ממכבי. האיש הירוק עצר את האוטו הירוק שלו ושאל את האיש ממכבי, היי, איש ממכבי, מה אתה עושה פה? אני? אמר איש ממכבי. אני מסניף נס ציונה, באתי להסביר לך על המחנה קיץ. בינתיים האיש ממכבי מספר לאיש הירוק על המחנה קיץ, והאיש הירוק אומר, אני יכול להירשם? האיש הירוק עומד על חכי ואומר, יש, אני כבר לא איש ירוק, אני איש ממכבי שיוצא למחנה קיץ.